קודם כל להגיע לפה באמת עם בלי חששות, בלי דאגות, כי אני יודעת שהרבה חוששים, וואי, איך אני אעשה את זה, לא יהיה לי זמן, ויהיה עומס של מטלות ועבודות. יש פה גמישות רבה. המרצים פה באמת הם באים לקראת הסטודנטים, הם מבינים וגמישים, ואני חושבת שיש פה הזדמנות של הצלחה.